וערב טוב. ברוכות הבאות וברוכים הבאים למפגש לימוד, שיח, בעצם בנושא של הגשמה, באופן רחב, גם אם אין לכם עסק עצמאי. אני חושבת שהסוגיות של הגשמה הן סוגיות שנוגעות בהרבה הרבה תחומים בחיים. התסכול כשאנחנו לא מצליחים להגשים משהו, והעוצמה שנדרשת כשמשהו כבר קורה. אני חושבת אפילו ברמה הכי פשוטה, הרצון לצאת לטיול, וכמה זה מתסכל שאתה לא מצליח להגשים איזה ויז'ן של חופשה או טיול או ללכת לקונצרט או הופעה או משהו כזה, ואז כשמגיע היום שכבר צריך לצאת לטיול ואיזה עוצמה צריך כדי באמת לסגור את המזוודה, לקחת את הדרכון, לצאת לדרך ואז לפגוש את כל מה שהטיול הזה מביא, וזה לא תמיד קל. אז יש פה איזה ספקטרום כזה שיושב על מקום שבעיניי הוא אחד המקומות הכי הכי חשופים בחיים שלנו, וזה המקום של ההגשמה. כי בעצם כל רגע של ההווה הוא הגשמה, הוא הגשמה של מי שאני, של האמונות שלי, של הרגשות שלי, של החוויות שלי. זה לא שכאילו הגשמה זה משהו שהוא אחר כך. השיעור הזה או המפגש הזה או כל אחד ואחת איפה שאתם עכשיו בחיים שלכם, אתם בהגשמה. אתם מגשימים משהו, והמשהו הזה הוא איזשהו מכלול. אז יש משהו בהגשמה שהוא מאוד מוחשי, הוא מפגיש ולפעמים מאמת אותנו עם מקומות שהם לא פשוטים. אז הנושא של המפגש שלנו היום הוא בעצם הגשמה, ומצד אחד בקוטב אחד יש לנו את התסכול, שכשאני לא מצליחה להגשים, כשאני לא מצליחה להגיד מה שרציתי, כשאני לא מצליחה לבטא, ואז יש מהצד השני את אוי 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 אמרתי את זה ומה אם אולי זה לא יצא טוב ואולי הייתי צריכה להגיד משהו אחר. כן, אני חושבת אפילו על מפגשים שהייתי מגיעה אליהם והיה לי מה להגיד והתסכול שלא אמרתי, לעומת המפגשים שאמרתי משהו ואז יצאתי ואמרתי לא הייתי צריכה להגיד, הייתי צריכה להגיד אחרת. זאת אומרת, קצת כמו עם הפוסט שכתבתי על כסף, זה כאילו משהו שכשלא היה לי אותו זה ממש הלחיץ אותי, וכשהיה לי אותו זה ממש הלחיץ אותי, אז בעצם זה לא הדבר עצמו, זה המנעד הכלה או חוסר הכלה שלנו בעצם את עצמנו ואת החיים. ודרך עסק עצמאי אתה לומד הרבה על המנעד הזה של כמה אתה באמת מצליח להכיל את עצמך ואת החיים. העסק נותן מראה מאוד מאוד חזקה לדבר הזה, וגם בכלל הגשמה מקצועית גם לא בעסק. אנחנו עושות את השיחה הזאת, תכף אני אציג את רינת פה, אבל בעצם השיחה הזאת היא חלק מגוף ידע שרינת ואני ככה מפעימות ביחד כבר שנתיים או משהו כזה לדעתי, שנקרא מלאכת הידע השקט, שזה בעצם איזושהי תשוקה של שתינו, לעזור לאנשים להגשים את עצמם מתוך חיבור אותנטי לעצמם, מתוך מקום כנה, מתוך רגישות, אבל גם מתוך איזשהו דיאלוג והבנה איך עובדים עם העולם הזה, איך מביאים להגשמה יותר שלמה ויותר הרמונית של עצמנו, ספציפית ברמה היותר של הגשמה עסקית או מקצועית של עסק עצמאי. אז רינת בור פה איתנו, והיא מלמדת איתי את התוכנית הזאת, והיא גם יזמה אותה והיא הזמינה אותי בעצם לרעיון הזה שלה. ואולי רינת, את רוצה להגיד כמה מילים? כן, תודה. אני חושבת באמת שזה המכנה המשותף ה- הרחב שלנו באמת, נושא ההגשמה, ובאמת אני חושבת על זה המון, והגשמה זה באמת אחד הדברים שמה שאנחנו מגשימים לא משנה מה אנחנו עושים, אם זה מוצר או ספר או טיול כמו שאמרת או משפחה, זה את עצמנו, זאת אומרת אנחנו שם בפרונט. ואני חושבת שזה מה שעושה את זה ככה האור והצל שלו. אנחנו רוצים לבוא לידי ביטוי, אנחנו רוצים שישמעו אותנו, אנחנו רוצים להשפיע, אנחנו רוצים לעשות, לעזור, לקבל,
וזה בדיוק גם מה שמונע מאיתנו לעשות את זה בדיוק, כן? את זה שאנחנו שם בפרונט. ואת רוצה שאני אציג את עצמי כזה, כאילו, מי אני מה איך גם? את רוצה? מה שבא לך. כן, אז כמה מילים למי שלא מכיר. אני עצמאית ויזמת כבר 20 שנה. לפני זה הייתי מנהלת שיווק בחברות גדולות כאלה, לוריאל וכרמל מזרחי. אני ממש מסיימת בימים אלה את הדוקטורט שלי בנושא של אותנטיות ביזמות. כאילו, נראה לי שכאילו זה התבשל אצלי, התבשל כל השנים האלה, זה הזרעים האלה טופחו וטופחו, ופתאום זה ככה הבזיק שזה מה שאני רוצה לעשות. והטיפוח בשלות היה כנראה מאוד ארוך, כי אני מסיימת את הדוקטורט ממש ממש מהר, כאילו בחצי מהזמן שלו, ובכל זאת כאילו עבודה טובה ויפה ותורמת. כתבתי 2 ספרים, אני לומדת אצל זוהר גם את המסלולים השנתיים, משם הכרנו והתחברתי והתחברנו, וזו התוכנית, זה המחזור הרביעי שאנחנו פותחות בסוף נובמבר. וככה מה שאני רוצה ככה לעשות את הפתיח הנוסף, בעקבות גם הלימודי דוקטורט, אני התחלתי לפני שנה וחצי לעשות שיעורי אנגלית כאלה, עם, יש לי, אני לא הייתי קוראת להם מורות, אבל מורות, מאמנות, נשים מקצועיות שאני מדברת איתן מהפיליפינס, באנגלית. והיום בצהריים הייתה לי שיחה עם גרייסל המהממת, הם שתי מקסימות פשוט באמת, ו... וסיפרתי לה על השידור שאנחנו הולכות לעשות. עכשיו היא גם היא יזמת ועצמאית, יש לה 2 עסקים, היא גם עושה את האנגלית, כן, את הלימוד האנגלית, וגם יש לה עסק להשכרת רכב, שם אין רכבים לכולם, אז אנחנו מדברות הרבה מאוד גם על העסקים שלה וזה. וסיפרתי לה על השידור, והיא שאלה אותי שאלה מאוד מעניינת, איך הגענו דווקא לנושא הזה? זאת אומרת, מכל הנושאים היא אומרת, באמת, למה בחרתם את הנושא הזה? לא סיפרתי לה גם שעלו נושאים קודם, אבל לא משנה, כן? ו, ו, ומה שבאמת ככה, אנחנו כולנו יודעים שאנחנו מדברים על הדברים ומהדהדים אותם, אנחנו בעצם עושים בהירות על עוד דברים בתוכנו, ומה שהתבהר לי שזה באמת ככה, העסק הוא כמו חלק מאיתנו, אני לא יודעת אם הוא איבר או עוד גוף או עוד או משהו בתודעה שלנו, וככל שאנחנו מתפתחים בעסק שלנו ואנחנו בעצמנו, אז כל מטרה שהצבנו והשגנו אנחנו רוצים עוד, וזה לא איזה גרידיות עם משהו כזה, להפך, אנחנו רוצים לתת יותר, אנחנו רוצים להשפיע יותר, לעזור יותר. נכון שאנחנו גם מקבלים וכולי וכולי, אבל זה החלק הזה, ואני חושבת שכל פעם שאנחנו שמים מטרה חדשה בעסק או נולדת לה, כי לפעמים אנחנו לא שמים, היא לפעמים נולדת מטרה חדשה, ממש יחד איתה נולד הפחד להצליח, לממש אותה, להגשים אותה, ועל זה אנחנו הולכות לדבר היום. כן. אני חושבת שגם פשוט הנושא הזה עלה, כי זה נושא ששתינו מתמודדות איתו עכשיו. נכון. כאילו, אם להגיד הכי בכנות, אחרי שאני ורינת לא דיברנו די הרבה זמן, נפגשנו ושתינו שיתפנו כזה איפה אנחנו נמצאות, וגילינו ששתינו נמצאות במקום הזה שהדברים מתרחבים ואנחנו מוצאות את עצמנו מתמודדות עם הסף הפנימי שלנו, וכמה אנרגיה אנחנו יכולות להכיל, והאם זה גדול, והאם אני צריכה לעשות על עצמי עבודה רגשית, מה אני צריכה לעשות כדי להכיל משהו. ואני חושבת שזה גם חלק ממה שהלימוד של התוכנית הזאת מבקש להביא, וזה בעצם גם הרבה לימוד מתוך ההתנסות האישית, כי רינת אמנם באה מתחום היזמות והעסקים, אבל אני ממש לא באתי מהתחום הזה. אני באתי מהתחום של ספרות וספריות, ופתאום מצאתי את עצמי באיזה מרחב שאין לי עליו שום מושג, וגם
בשום שלב לא חשבתי על מה שאני עושה כעסק. זאת אומרת, פשוט רציתי לעשות משהו, וזה אילץ אותי כמו לבנות איזשהו כלי. אמ, אבל אני חושבת שאת הצד הזה של התסכול, שכשיש לי משהו לבטא ואני לא מצליח, והמקום שבו אנחנו מרגישים שיש בנו איזה אוצר או רעיון, או וכאילו המציאות חוסמת או אנחנו חסומים, תלוי איך אנחנו מסתכלים על זה. את הצד הזה רבים מאיתנו מכירים, ואז אנחנו מאוד עסוקים בצד הזה. אנחנו מדברים על זה, אנחנו אומרים איך נחצה את המחסום, מה העבודה הנפשית או הרגשית שאני צריכה לעשות, ובעצם אחד הדברים שעלו לי, ובגלל זה גם ניסחנו את הכותרת ככה, זה שיש מצב שמאחורי המקום הזה שאנחנו נורא מכירים, שיש לי איזו הגשמה שאני רוצה להוציא ואני עובדת נורא קשה וזה לא ממש מצליח לי, ואנחנו שמים את כל המשאבים בלפרוץ את המחסום, שבעצם יכול להיות שהמחסום הוא הפחד מהצלחה. זאת אומרת, או העוצמה שנדרשת כדי לממש הצלחה. עכשיו, כשאני מדברת על הצלחה, זה לא שכאילו עשיתי משהו שהוא הצליח לי, אלא שהצלחתי להגשים משהו. זאת אומרת שההגשמה יצאה. זה לא בהכרח, זאת אומרת מבחינתי, אם עכשיו אני רוצה להכין עוגה, ואני רואה את התמונה של העוגה בספר עוגות, וזה נראה ממש ממש טוב, אז אני יכולה, ברגע שאני אגשים את זה, בעצם הצלחתי להגשים את זה, אבל לא בטוח שזה יצא כמו שרציתי. אני לא מדברת על להצליח לעשות את העוגה הכי טובה, אני מדברת על להצליח להגשים. ושם אני חושבת שברגע שאתה בא להגשים משהו, ונגיד הכנתי את העוגה והיא לא נראית כמו בתמונה, או דמיינתי שהטעם שלה יהיה הרבה יותר טעים, וכשאני פוגשת בפועל את ההגשמה וגם מה היא דורשת ממני, אני חושבת שרבים מאיתנו מסתתרים מאחורי הפחד הזה על ידי זה שזה לא מצליח, או אני לא יכול, או אני לא יודע איך. זאת אומרת, כאילו משהו בגלגל הזה התהפך לי. במובן הזה שיכול להיות שחוסר שביעות רצון שלנו מעצמנו, או הפחד שאני לא אוכל להתמודד עם זה שהכנתי עוגה שהיא לא לטעמי, או אני למשל בקיץ הזה עשיתי לעצמי אימון מאוד אינטנסיבי. ידעתי שאני חייבת לקחת קצת הפסקה ממילים וקצת לגעת בחומר, והלכתי לסשנים בסטודיו לקרמיקה וגם תפרתי מלא דברים. והחוויה הראשונית, שהיא לא עברה אחרי כמה שעות, אלא שליוותה אותי במשך כמה שבועות, שאני גוזרת את הבד ואני שונאת את עצמי, ואני שונאת את הבד, ואני בטוחה שאני עושה, לא שונאת, אבל כאילו, זה לא נכון, אני גוזרת את הבד לדבר הלא נכון, וזה לא יצא טוב, והייתי צריכה לשמור את הבד הזה למשהו אחר, ובסוף אני לא אלבש את זה, וזה ממש חבל, וכאילו, כשהבד בארון, וואי, איזה כיף זה, אתה עומד מול הארון, ואתה אומר, וואי, אני יכולה לעשות מזה את זה, ואני יכולה לעשות את זה, וכאילו, אתה יכול גם כזה לחשוב על כל הדברים הכי יפים שהבד יכול להיות. וברגע שאתה גוזר אותו, הוא כבר לא יכול להיות משהו אחר. וגם זאת הגשמה. וגיליתי שלא משנה איזה שלב אני מגשימה, את השלב של הגזירה, את השלב של התפירה, אני כבר מסיימת ועבדתי על זה שעתיים, 3, יומיים, ועדיין אני בטוחה שעשיתי טעות, שהייתי צריכה לגזור את זה למשהו אחר. ואז בעצם יותר נוח לא לגשת לארון בדין בכלל. זאת אומרת, החוויות שחוויתי אחרי כמה ימים זה נרגע. זה נרגע. ופתאום פשוט המלאכה עשתה את עצמה. ולפעמים יצא לי יותר טוב ולפעמים פחות, אבל לא הייתי במצוקה. בהתחלה רמת האלימות של המחשבות שלי הייתה מאוד גבוהה. ובעצם אני חושבת שהיה לי הרבה יותר קל כל השנה להגיד, אין לי זמן לתפור. אין לי זמן, לא יכולה להגשים את זה, אני נורא רוצה לתפור, אני נורא רוצה ללכת לקרמיקה, אני נורא רוצה לעשות, אבל אין לי זמן. אני לא יכולה, זה לא הזמן, זה לא מתאים. ובעצם
היה לי יותר קל להיות במקום של ההגשמה שלא יוצאת לפועל, ובחוסר סיפוק של אני לא מגשימה פה משהו, מאשר בפועל לפתוח את הארון הזה, להחליט שהבד הזה הופך להיות החולצה הזאת, לגזור את זה, להתעמת לפעמים עם ההנחיות והכישלונות, או התחושה שזה לא יהיה במידה הנכונה. ואז יכולתי להבין למה אולי לא ניגשתי לזה קודם, כי צריך עוצמה. אחרי שכבר גזרתי, צריך עוצמה לא ללכת מזה ולהשאיר את זה. ואחרי שכבר חיברתי וזה לא יצא לי כמו שרציתי, צריך עוצמה לפרק ולחבר את זה קצת אחרת. זאת אומרת, יש משהו במעבר מפוטנציאל לזה שאני רוצה לעשות משהו, לזה שאני עושה אותו בפועל, שהוא דורש כל כך הרבה יציבות פנימית ונחישות וכאילו עוגן. ואז בעצם אני חושבת על כל האנשים שלא מצליח להם, שהם נורא נורא רוצים משהו ולא מגשימים אותו. ואני חושבת אולי אין להם מספיק עוצמה להתמודד עם מה שבפועל נדרש כדי לעשות את הדבר הזה. ואז אתה חס על עצמך. במקום לפגוש את התסכול, את הספק, את הפחד שבהגשמה, אתה נשאר חסר שביעות רצון וקצת מבואס מזה שאתה לא מגשים. זאת אומרת שחוויה אחת מכסה על איזשהו פחד מאוד מאוד גדול. ויש משהו בהגשמה, אנחנו הרבה פעמים חושבים על הגשמה או על הצלחה, כאילו כמשהו שהוא הרגע הנוצץ של היום, שהכל כאילו הוביל לרגע הזה. אז קיבלתי את התואר או את הפרס או החולצה מוכנה, וכאילו אנחנו חושבים שזאת ההגשמה וזאת ההצלחה. שזה בעצם הרגע שבו זה כבר נגמר. זאת אומרת, הרגע שבו קיבלתי את החולצה או את התואר או העוגה, לחשוב על זה כהגשמה או כהצלחה, זה ממש לפספס את העניין, כי זה רגע של סוף. זה כבר רגע שבו יש איזו פרידה, כשבעצם ההצלחה היא ההצלחה להיות נוכח, ההצלחה לנשום תוך כדי הספק, ההצלחה להגשים משהו חלקי. וגם זה בעיניי משהו שצריך להבין, שאנחנו הרבה פעמים מסתכלים על אנשים שיש להם עסקים שהם עובדים, אנחנו אומרים וואו, כאילו זהו, הוא כבר מוגשם, וזה עובד, והוא כבר אחרי הספקות, כמו שכשאני הייתי בתיכון, הייתי בטוחה שחיילים יודעים הכל על החיים. ויש להם כבר את התשובות לכל השאלות, והם כבר נוסעים לבד באוטובוס לכל מיני מקומות, והם כבר כאילו, הם סידרו את זה לעצמם. אבל בעצם הגשמה והצלחה זה ongoing process. זה כאילו, היום הצלחתי להיות נוכחת בתוך הספקות שלי, היום הצלחתי למרות הספקות שלי או הפחדים שלי לעשות פעולה. וזאת ההגשמה. זה לא שההגשמה, כאילו ההגשמה זה לא שהקורס נפתח. ההגשמה זה שהזמנתי לקורס ובניתי את הקורס ושיווקתי את הקורס והכנתי את הקורס. גם זאת הגשמה. זה פשוט שלבים שונים של הגשמה. כן, יש באמת את המקום הזה, הזורם הזה, אבל אני חושב באמת גם שאת יודעת, אמנם הרגע נגמר, את אומרת, וכאילו ההגשמה זה, אבל הרבה מאיתנו מרגישים, אני יכולה להגיד על עצמי, שברגע שנגמר משהו, דווקא אני מרגישה את הפחד מלהפוך למשהו אחר. אוקיי? כאילו, רגע, אז פתאום אולי אני אהיה משבר, וזה חלק מהפחד הזה, מהפחד משינוי. אוקיי, אז אני אצליח בזה וזה, ויש סיכוי שאני אשתנה. רוב הסיכוי הוא שאני אשתנה. ואני חושבת שהפחד מהאי ודאות למה אני יהפוך, למה יהפכו אנשים סביבי. אני שומעת פחדים, אנשים מפחדים אפילו להישאר לבד, מה שנקרא בצמרת, כי כל מיני דברים, ויש כל כך הרבה דברים שנלווים לפחד הזה, שאם וכאשר נצליח מעבר למה שאנחנו מרגישים אולי שאנחנו יכולים, או מעבר למה שאנחנו מצליחים היום, בוא נאמר, כן?
שזה יכול להיות לעבור מפרטני לקבוצות, או מקבוצות קטנות לגדולות, או למוצרים דיגיטליים, או להרוויח יותר כסף. בכלל אני חושבת שבעסק המחיר, גם המחיר וגם הסכום הכספי שאנחנו מרוויחים הוא סוג של מדד של עוצמה. האם אנחנו יכולים להכיל את הכמות הזאת או את המחיר הזה או לא. המחיר הוא ממש באפר, זה כאילו זה מדהים לראות את זה, כמה אני יכולה לגבות או כמה אני יכולה לתמחר את המוצר הזה. זה הרבה פעמים מדד לעוצמה, ואנשים יכולים, מי שיש לו כבר עסק יכול להסתכל על הגרף של המחירים לאורך השנים או לאורך התקופה ולראות ככה את ההלימה בין המחיר לבין העוצמה. אני חושבת גם שיש עוד פחד, בהיבט של פחד מההצלחה, זה אולי הלקוחות יהפכו להיות אחרים, לא רק אני. אולי אני אתקל בלקוחות שהם יותר משהו, יותר תובעניים, אולי יותר מתלוננים, אולי יותר מאוכזבים, ומה אני אעשה עם כל הגודל הזה? כל השאלות האלה באמת מביאות אותנו להתעסק, אני חושבת, יותר ויותר מאשר בחוץ, מה יהיה עם הלקוחות או מה יהיה כאשר להחזיר פנימה את המקום הזה, כמו שאת אומרת, ואני מאוד מתחברת לזה, לאסוף עוצמה. אני חושבת שאם הייתי מתמצתת מהו המתכון להצלחה בעסק, בחיים בכלל, אבל אנחנו פה בעניין העסק, זה לאסוף עוצמה. זה עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, זה סיפוק כאילו מארץ הסיפוקים. ואני חושבת שגם שתינו באות מהמקום הזה, וגם זה חלק מהתוכנית שלנו, באמת, זה לא רק ללמד איך לאסוף עוצמה, אלא זה להבין את המנגנון הפנימי האישי שלנו, במה זאת עוצמה, איך לאסוף עוצמה, כמה אני מרגישה היום, ממה אני מפחדת, איך אני עושה את הגשר הזה, איך אני חוצה את הספים האלה, האם זה בבת אחת, האם זה טיפין טיפין, האם זה לבד, האם זה עם מישהו, עם מי. הרבה שאלות, אבל אני חושבת שבסוף זה הטיפות האלה של העוצמה. אני חושבת את יודעת, כשקסטנדה כותב את הספרים שלו על הלוחם שיוצא לצוד עוצמה בלילה, זה נשמע מאוד מיסטי או מחושף או גברי או כאוטי, אבל בעצם לאסוף עוצמה, יש לזה המון המון היבטים של בעצם לנהל את האנרגיה שלי ולא להיגרר אחריה, לנהל את הרגשות שלי ולא להיגרר אחריהם, לשים לעצמי גבולות איפה אני מאבדת אנרגיה, כי בעצם האיסוף עוצמה יש לו שני היבטים. אחד, זה לראות איפה אני מאבדת אנרגיה, איפה אני לא מדויקת, איפה אני מבזבזת אותה, איפה יש לי דפוסים או הרגלים או אמונות שמחלישות אותי, ואז אני הולכת בעולם כמו מסננת. כל בוקר אני קמה, מקבלת מנה של אנרגיה, ועד סוף היום אני מתרוקנת. זה היבט אחד של איך אתה אוסף עוצמה, אתה קודם כל רואה איפה הדליפות. אני למשל, במרץ נראה לי זה היה, התחיל לי איזשהו גירוד בצד שמאל של האגן, הייתי בטוחה שאני אלרגית לתחתונים או משהו, החלפתי אותם, אבל זה לא עזר. והוא רק נהיה יותר ויותר גרוע, ולא משנה, כל משחה של שמן, הכרטיסים האנרגטיים, אילינג, שום דבר לא עזר, ממש גירוד, כתם לא גדול, שהדיר שינה מעיניי, זאת אומרת, ממש הייתי מתעוררת מזה בלילה. וכאילו היה לי ברור שיש לי דליפה אנרגטית, זה באגן, האגן זה הבסיס, אבל לא הצלחתי להבין כאילו איפה הדליפה, כאילו אני עושה הכל הכי טוב שאני יכולה, אני בן אדם מאוד מוקפד, ובשבועיים האחרונים הבנתי איפה הדליפה. הבנתי איפה אני לוקחת אחריות על אנשים אחרים ואני לא צריכה לקחת אחריות. איפה נתתי לעסק לגרור אותי במקום שאני
איך אני נהייתי המשרתת של העסק ולא הוא משרת אותי, איך בעצם התהפכו קצת היוצרות ואני נגררת אחרי מלא דברים שאני בטוחה שאני צריכה לעשות, ואני מאבדת המון אנרגיה. איפה אני, כי לא נעים לי מאנשים, אז אני מושכת מערכות יחסים גם עסקיות וגם מקצועיות שהן לא מדויקות, וזה מחליש מאוד את העסק. וברגע שהבנתי את זה, זה ממש התחיל להחלים. זה עוד עדיין מגרד, אבל כבר אני ממש רואה בשבועיים האחרונים הטבה מאוד מאוד גדולה. אז עכשיו, להגיד נגיד למישהו שזה לא מתאים יותר להמשיך איזשהו שיתוף פעולה, זה דורש מלא עוצמה. אז בוא נגיד אני גדלתי ועשיתי משהו, ועכשיו זה זמן להיפרד. עכשיו, זה לא כי הוא לא טוב, וזה לא, אבל זה משהו נגמר. וואו, זה אחד הדברים, זה גם הדיר שינה מעיניי, ועשה לי דפיקות לב, ולקחתי המון המון אחריות על דברים שהם לא שלי. וזה לא שאני, זאת אומרת, כשעסק גדל ומתפתח, אז הוא גם, יש לו מלא צרכים שונים ומתחדשים, ואתה צריך לעדכן אותו כל הזמן, ולא כולם יכולים להמשיך איתך תמיד לאן שאתה הולך, ואנשים זה בחרדת קודש, אני ניגשת לרגשות שלהם, וגיליתי שאני לוקחת המון אחריות, וכאילו מחזיקה מרחב להמון דברים שאני לא אמורה לקחת עליהם אחריות, או אני נגררת אחרי דברים. אז למשל, איך אני אוספת עצמה, ברגע שהבנתי את זה, וסגרתי את הדליפה הזאת, פתאום נהיה לי אנרגיה, לפתוח קורס תזונה, לפתוח סדרה של הרצאות, לעשות עוד מסלול, כי כשלא הייתה לי, התחלתי את השנה, כאילו, ככה לפני שבועיים אחרי שהחגים נגמרו, הלכתי כאילו לדברים, כאילו יושב עליי עול מאוד גדול, הייתי ממש חלשה, הייתה לי דליפה אנרגטית, לא הייתה לי שמחה, משהו הכביד עליי, אמרתי איך אני אעשה את זה, הרי אני, כאילו הדברים מצליחים, יש לומדים ויש פעילות, למה אני כועסת או קשה לי? ואז גיליתי שלקחתי על עצמי משקלים ואחריויות ודברים שהם לא במהות של הערכים שלי. ברגע שהורדתי את זה, סגרתי את הדליפה, הופ, פתאום יש לי מלא אנרגיה, יש לי עצמה, אבל להכיר בשינוי שאני צריכה לעשות, לשים גבולות, וואו, זה דרש מלא עוצמה. אז יש את ההיבט הזה, וההיבט השני, איך אתה בונה עוצמה? על ידי התנסות. זאת אומרת, עוצמה, תחשבו על חדר כושר. אתה לא יכול לבנות את השרירים מלהסתכל על המכשירים. אתה חייב להתחיל, ואתה חייב להתחיל עם משקולת קטנה, ותוך כדי אימון אתה יכול להוסיף עוד משקולת. הדרך שבה אנחנו בונים עוצמה, היא ההסכמה לקפוץ למים, ונגיד לעשות קורס לא מוצלח, או לעשות את הטיפול הלא מושלם. לא כי רצינו לעשות אותו ככה, אלא כי אנחנו מוכנים לקבל את זה שהקורסים הראשונים שלנו, או המוצרים הראשונים שלנו, הם עוד לא יהיו מדויקים. אי אפשר לבנות עוצמה בלי התנסות. ילד לא יכול לעבור מהעריסה להליכה בלי לזחול קצת ובלי ללכת וליפול קצת. זאת אומרת, עכשיו ככל שהוא, עכשיו תחשבו על ילד שהוא מתחיל ללכת, ההורים שלו לא צועקים עליו כל פעם שהוא נופל, הם לא מכים אותו, הם לא מענישים, נפלת עכשיו אתה חוזר להריסה ואנחנו לא נותנים לך ללכת יותר עד שתתבגר. לא, מה הם עושים? הם מחבקים אותו, הם מעודדים אותו, הם צוחקים קצת ואומרים אוי, כן, ובעצם בונים לו את הביטחון לנסות עוד פעם. הם לא אומרים וואו איזה מגושם, הם לא אומרים וואו אנחנו עכשיו עד שהילד לא הולך יפה, אנחנו לא הולכים לפארק שלא יראו אותו הולך ככה, כמו ברווז. זאת אומרת, מה שההורה עושה, הוא מטפח את הילד, הוא נותן לו ביטחון, והוא מבין שההליכת ברווז שלו המצחיקה הזאת היא שלב חיוני, והוא גם לא שופט אותו על זה, והוא גם לא חושב שזה לא, כי ההליכת ברווז הזאת היא הישג לעומת הזחילה. עכשיו, מה קורה? כן. זה מעניין, באמת את מסתכלת מהמבט של ההורים על הילד, נכון, ואם נסתכל רגע ככה בסוגריים על הילד עצמו, כן, אני חושבת שיש פה גם קשר מאוד גדול לרמת המודעות, כי אין לו רמת מודעות, אני לא חושבת שתינוק אומר לעצמו, יצחקו עליי בפארק, זאת אומרת, נכון? זאת אומרת, הרמת מודעות היא יחסית נמוכה, ואז זה מאפשר את הנפילות האלה וכל זה, ואנחנו,
אני חושבת שהאנשים שמגיעים אלינו כאן זה אנשים עם רמת מודעות מאוד גבוהה, ו... ואז זה עוד יותר בעיה. זה עוד יותר בעיה, כי אנחנו פתאום, לפעמים יש את ההיבט של חשיפה, כי עם רמת מודעות גבוהה, אז אני אחשוף את עצמי עכשיו ואני אדבר ואני אשים ביוטיוב דברים שבעוד 3 שנים יישארו שם ואולי אני כבר לא אהיה. ואני גם אומרת על עצמי שיש לי המון קהלים שאני עובדת איתם, עצמאים זה חלק מאוד מאוד גדול, אבל יש לי גם סטודנטים ויש מנחים וקולגות שהם מרצים בארץ ובחול, והם רואים אותי בדברים אחרים גם, וזה גם עניין של זהות ושל עד כמה באמת אני יכולה להיות גמישה עם המקום הזה ולהרשות לחשוף את כל הרבדים או חלק גדול מהרבדים. אז נכון. אני חושבת שבעצם לפעמים המודעות העצמית שלנו היא המכשלה שלנו. ואז אתה אומר, רגע, אני מטפל כל כך מוכשר, או אני עושה משהו, והנה הוא שהוא חצי מהכישרון שלי, מצליח פי 1000, כי הוא לא לוקח את עצמו כל כך ברצינות, והוא לא מוקפד כל כך, וזה לפעמים מתסכל, כי דווקא אנשים שכאילו הרבה פעמים יש להם מודעות וכישרון ובאמת יכולת, הם גם עם מלא עצירות, נקרא לזה, שלא מאפשרת, ואז האנשים שפחות דופקים חשבון, נקרא לזה, הם משגשגים למרות שהמוצר שלהם הוא לפעמים ברמה הרבה יותר נמוכה. אז אני חושבת שהעניין של איך אנחנו אוספים עוצמה, זה בעצם להצליח לעשות פעולה לא מושלמת, להתנסות, ולמרות שיש את הקול השיפוטי שיכול כבר להבין איך לעשות את זה יותר טוב, לא לתת לו להשתלט. להגיד, אוקיי, כן, אני יכולה לעשות את זה יותר טוב, אני אעשה את זה יותר טוב בעתיד, אבל מה שמדהים זה שהצלחתי להגשים את זה. שהצלחתי לעשות את הדבר הלא מושלם, הסוף של הדבר. ופה, אני חושבת שבאמת ככל שהקהל יותר מודע, ככה רמת העכבות היא יותר גדולה, ואז אתה לא אוסף עוצמה, ואז מה קורה? אתה נשאר פוטנציאל. פוטנציאל, עכשיו, אחד הדברים המתעתעים בפוטנציאל, זה שפוטנציאל זה משהו ממש טהור, והוא מאוד, הוא מלא הבטחה. ולפעמים ההגנה שלנו זה הפוטנציאל הטהור, לדעת שאני הייתי מסוגלת לעשות את זה הרבה יותר טוב. כי בראש שלי אני יכולה לראות את זה, אבל כשאתה בא לעשות את זה בפועל, זה הרי לא יוצא כמו שזה בראש. ואני רוצה להדגיש שבחוויה, בהבנה שלי, גם כשהייתי מטפלת הרבה שנים, ההבנה שלי זה שהתנסות היא קפיצה קוונטית מהשלב הפוטנציאל. זאת אומרת, בן אדם עם פוטנציאל אדיר שלא עשה התנסות אחת, נשאר למעשה לא מוגשם, ובעצם לא עבר את מה שעושים פה בעולם הזה. הרגע שבו אתה מוכן להתנסות הוא רגע שהוא מכונן. אחר כך אם אתה מתנסה עוד ועוד אתה משתפר, אבל עצם המעבר, אפילו נגיד אם לקחתי מהארון בדים שלי בד, וגזרתי אותו לא טוב, זה שגזרתי אותו לא טוב זה קפיצה קוונטית ביחס לזה שהוא נשאר בארון. ואחד הדברים שעוד שמתי לב, זה שאת הבדים שאני הכי אוהבת, זה קלטתי לפני שנה, שאת אלה שאני הכי אוהבת, אני לא גוזרת. אותם אני משאירה, ואז מה קורה? אני לוקחת את הבדים שאני פחות אוהבת, כי אני לא פוחדת להשתמש בהם, אני גוזרת, ואז אני לובשת אותם ואני מתבאסת, שכאילו אני לובשת בעצם את הדבר שאני פחות אוהבת, ואז אמרתי לעצמי, את חייבת לעצור את זה. ווואו, זה נגיד כשאני חושבת על הגשמה או על הצלחה, היום שבו קיבלתי נגיד ערימת בדים חדשה, ולקחתי את הבד שאני הכי אוהבת וגזרתי אותו ראשון, הלב שלי פרפר, כן? אבל זה היה, עכשיו גם אני חושבת שהרבה פעמים אנחנו גם ברמות אחרות, כי אנחנו שומרים את הרעיונות הכי קדושים שלנו, את הדברים הכי מיוחדים, כאילו לא להראות אותם. מה אנחנו מראים? את מה שיותר נוח לנו. למה? כי זה הכי חשוף, ואם אני אגיד את הדבר הכי יקר לי בצורה הלא נכונה, זה הכי יבאס אותי. אבל בעצם
זה המקום שיש בו הכי הרבה אור, זה הבגדים שבסופו של דבר אני הכי נהנית מהם. ו... ובמקום זה אני כל הזמן לובשת את הדברים שלא אכפת לי שזה לא יצא טוב. וגם בעסק, אז הרבה פעמים אנחנו כזה עושים את מה שכזה, לא אכפת לנו אם זה לא יהיה מושלם. ואת הדבר שהכי יקר לנו, אנחנו כאילו דוחים לאחר כך, וצריך פה עוצמה. זה עוד פעם מחזיר אותי לעוצמה, כדי לגשת לבד שאני הכי אוהבת, לרעיון שאני הכי רוצה לממש, ולא ללכת מסביב, סחור סחור עם כל מיני דברים מסביב. אני צריכה עוצמה, כי זה יפגיש אותי עם הפחד לטעות הכי גדול, עם הפחד פספוס הכי גדול. אבל מה, זה נגיד, את יודעת, אפשר היה לייחס את זה לפחד מכישלון. לא גזר טוב את הבד או משהו כזה, ואז הלך הבד. איך היית מסתכלת על זה בעדשה של פחד מהצלחה? אחד, קודם כל יש כמה דברים. אחד, בוא נגיד שיצא לי ממש יפה, אבל אני לא אוהבת את זה. פתאום אני מגלה שזה לא מה שרציתי. למשל, הרבה אנשים רוצים משהו עד שיש להם אותו, ואז הם מגלים שזה בכלל לא מה שהם רצו. או שהדבר הזה דורש מהם להתמודד עם דברים שהם לא רצו. זאת אומרת, אני רציתי ללמד, אוקיי? רציתי להעביר ידע, רציתי לתת שירות. לא רציתי לבנות עסק, לא רציתי להתעסק עם צוות עובדים, לא רציתי להתעסק עם אתר אינטרנט. פתאום אני מוצאת את עצמי, צריכה לעשות מלא דברים שלא רציתי לעשות, או לא חשבתי שאני צריך לעשות. כן. אז אפילו, בוא נגיד שיצא לי, לקחתי את הבד שאני הכי אוהבת, וגזרתי ועשיתי ממנו משהו טוב, אבל פתאום זה לא בא לי ללבוש את זה. או זה פשוט כל הזמן מראה לי, אני חושבת, את הדחייה שלנו, את מה שיש, את is, לא מה שיש כסאבסטנס, את what is. זאת אומרת, וזה אני חושבת כבר לא כל כך קשור לפחד מהצלחה, זה קשור למבנה שלנו כבני אדם, כמה אני יכולה להכיל את הרגע שאני נמצאת בו עכשיו. גם זאת עוצמה. כמה אני יכולה, לא רק להכיל באהבה את הרגע שאני נמצאת בו עכשיו, את השלב שאני נמצאת בו עכשיו. יש איזה בד, היום אני נותנת לכם את כל סיפורי הבדים שלי, ויש איזה בד שממש אהבתי, ממש. והוא היה גם טיפה יותר יקר, אז גם ממש כזה, לקח לי מלא זמן להחליט איזה חולצה לכם. ואז מסתבר, והחולצה יצאה יפה, אבל מסתבר שהבד הזה מגרד לי. יש לי רגישות לסיב מסוים בבד הזה. ועכשיו הוא יושב לי על המדף ומתסכל אותי החולצה הזאת, כי היא ממש יפה ואני צריכה לתת אותה למישהו שיהנה ממנה. ואני לא מצליחה, אבל גם זה שהיא נשארת על המדף מתסכל אותי, וגם לתת אותה מתסכל אותי. ועכשיו, החולצה הצליחה, הבד הצליח, התפירה הצליחה, וזה גם מדהים שאני יכולה לתת אותה מתנה ולשמח מישהו, וזה גם הצלחה. זאת אומרת, לא כל דבר מגשים את עצמו כמו שרצינו, לא כל דבר שאני אעשה יוביל אותי לנקודה שחשבתי שאני אגיע אליה. אני חשבתי שאני אגיע לנקודה שאני אלבש את החולצה ואני ממש אהנה ממנה. הנקודה שהגעתי אליה זה הבנה שאני צריכה לשחרר את החולצה באהבה ולתת למישהו אחר ליהנות ממנה, שזה גם יופי של דבר. אבל כן. אני רואה שהרבה דברים בעסק, כאילו גם בבית ספר, הגעתי להרבה נקודות שלקחו אותי למקום שלא תכננתי שבו אני אהיה, קצת כמו מה שאמרת, השינויים האלה. כן, יש לך איזה ויז'ן ואתה מגיע אליו, ואז אתה מבין שעכשיו אתה צריך לעשות משהו אחר. וזה כן. שאני זוכרת שכשסיימתי את הדוקטורט ואמרתי שאני עוזבת, אמרו לי, מה, סוף סוף הגשמת, הגעת ליעד, אז עכשיו את עוזבת את האוניברסיטה? כאילו עכשיו זה הזמן לממש את הדוקטורט שלך, עכשיו זה הזמן, וכולם היו בטוחים שתהיה לי קריירה אקדמית, והם לא הבינו, אז כאילו לתפור את החולצה הזאת, לתפור את המוצר הזה, ואז לתת לו להתגלגל ולהוביל אותך למשהו אחר, זה נכון. גם לא פשוט.
כתבו כאן באמת בזה, אולי באמת משהו מעניין, או שפתאום יראו את הבגדים היפים ויבקשו ממך לתפור לעוד אנשים ואת זה את לא רוצה. אני מאוד מתחברת לנושא הזה. אני כותבת מתוך תקשור המון שנים, שאלות וגם הוצאתי ספר על זה, וכשהוצאתי את הספר, שזאת הייתה שאלה מאוד גדולה מבחינתי אם להוציא ספר כזה שהוא כאילו לא הטייפקאסט שלי, בטח לא הקודם, תקשרת ומה זה אומר וכל הדבר הזה, ואנשים ביקשו ממני, כן, בתשלום שאני אעשה, ואני לא עושה, אני לא, לא עושה תקשורים לאחרים, זה משהו שאני עושה אותו על ידע מסוים, וזה לא נעים להגיד את הלא הזה, וזה גם כאילו קצת אנטיתזה לאופי העסקי שלי, שרוצים משהו לרכוש, ואני אומרת לא, זה ממש אנטיתזה למשהו שיש לי, אז למה את לא נותנת את זה? אלה שאלות שהנה הגבול הזה באמת, אבל אני שמתי גבול מאוד ברור לעצמי כאן, ומאז ששמתי אותו והייתי בשלום איתו, גם לא מבקשים. אז זה נחמד. אני חושבת שכאילו כשאתה מצליח במשהו, או כשאתה מגשים משהו, זה כמו פריצת דרך, אבל אתה חייב גם לבסס בתוך זה המון המון גבולות, כדי לא לטבוע בזה, לא להיגרר אחרי זה. למשל, אם אני לוקחת את הכרטיסים האנרגטיים שיצרתי, שזה היה אחד המהלכים הכי טהורים והכי קדושים שחוויתי ב5 שנים האחרונות. זה נולד מכזה תום ופשטות ומשחקיות, וגם הישג של יכולות שבניתי במשך הרבה הרבה מאוד שנים. זה היה כמו הגשמה אולטימטיבית, ואז כשבאתי לחלוק, ולא תכננתי לחלוק אותם, תכננתי שהם יהיו רק בשבילי, ואז זה הרגיש לי ממש לא יפה. אז אמרתי אני אחלוק אותם. ואז הרבה אנשים ממש העריכו את זה, אבל הרבה אנשים ממש הסתבכו איתם. זה מתקלף לי, זה נופל לי, אני צריך את זה ככה, למה את לא עושה ככה? וכאילו, ואז פתאום נגררתי לעשות ככה, ואני צריכה להפיק מוצר, ופתאום לא רציתי לחלוק את הכרטיסים האלה יותר. וגם כזה אמרתי, וואו, זה ממש כזה דבר קדוש, ועכשיו זה נהיה מין משהו שכאילו הגישה אליו היא כל כך חומרית, וזה ממש ממש סגר עליי, ואנשים שלא היו מרוצים והיו בטוחים שאין בזה כלום, או באו לזה בציפיות לא נכונות. ואז באיזשהו שלב, ואז היה איזה שלב שמצאתי את עצמי כל הזמן מתגוננת. זאת אומרת, שמה מלא הזהרות לא לקנות את המוצר, וגם אפילו לא אפילו פרסמתי אותו, לא עשיתי אף פוסט אחד על המוצר, כדי רק לא ליפול לאיזה בעיות עם אנשים שלא ידעו להתמודד עם מוצר מהסוג הזה. ואז פתאום קלטתי שאני נגררת אחרי רצונות של אנשים. אז אנשים רוצים את זה מוגמר ככה, וכמו ממפעל, עם כל הפתרונות של איך לשים את זה. אני לא רוצה לתת את זה. אני רציתי לתת את המהות, את האיכות, וקלטתי שאני נגררת לנרטיב שהוא לא שלי, וזה מאוד מאוד החליש אותי. מצד אחד, הכרטיסים האלה ביטאו עוצמה והגשמה, אחת הקדושות בחוויית התפתחות שלי, ופתאום, ביחד עם זה, פתאום גיליתי שאני חייבת לשים גבולות ולהגיד, רגע, זוהר, את פתחת את הבית ספר עם מחשב, אפילו בלי מצלמה ומיקרופון. פתחת אותו פשוט, עם קיר לבן מאחורייך. הכרטיסים האלה לא באו לרצות את מה שאנשים רוצים, הם באו לשרת את המהות. תחזרי למהות. המגנט הקטן הזה שאת גוזרת עם מספריים באהבה, זאת המהות. מי שלא רוצה שלא יקנה אותו, אבל אני לא הולכת להיגרר אחרי הרצונות והאי נוחות והמערכת ציפיות של אנשים. זה סגר עליי. זה ממש מקרה קלאסי של פחד מהצלחה, באמת, תיארת כאן את המקרה שכבר יצא לאור, כן, אז אנחנו יכולים להסתכל על זה. א', אני היום קיבלתי הודעה שזה בדרך, אני מאוד שמחה הזמנתי, ובאמת, אז אם אנחנו לוקחות את הנוסחה של ההתמודדות עם פחד מהצלחה בקטע של לשים גבולות ולאסוף עוצמה, אוקיי? אז את הגבולות שמענו עכשיו, וגם מישהי כאן שואלת, אז איך אפשר לאסוף עוצמה? אז אולי תספרי ככה בכמה מילים
על איך אספת עוצמה לדבר הזה. עם אז קודם כל, לדעתי גם עניתי לה, כי ראיתי את השאלה קודם, ואז אמרתי איך אוספים עוצמה, צריך ההתנסות. לראות את הדליפות האנרגטיות, צריך לעשות התנסות, זאת אומרת, כן, בניית עוצמה הולכת בשני כיוונים, לראות איפה אני מאבדת אנרגיה, ואיפה אני יכולה לאסוף אנרגיה. איפה אני מאבדת אנרגיה זה יכול להיות אמונות לא נכונות. למשל, כאילו מה קרה לי עם הכרטיסים? זה חלק מהמהות של הבית ספר, זה להגיש דברים בפשטות. אין לי מצגות, אני לא עובדת על איזה נראות מאוד מסובכת. כאילו, אני עזבתי את האוניברסיטה כי נהיה לי כבד שם לצטט, לעשות הערות שוליים למיליון שושלות, כדי שאני אוכל להגיד משפט. ואמרתי, אני עזבת את האוניברסיטה כי אני רוצה פשוט לדבר בפשטות מהלב. את הכרטיסים, לקחתי דף, קניתי דף מגנט בקרביץ ב5 שקל, והטענתי אותו, כאילו, וזה עבד, וזה הפשטות. ועכשיו פתאום אני צריכה להפוך את זה לככה, עכשיו, פה למשל, זה כבר מלא עבודה להטעין את הכרטיסים, זה לא כמו בית דפוס, סיימתי ספר, אני שולחת אותו והם יכולים להדפיס, אני כל פעם צריכה להדפיס, יש לי כבר מלא עבודה, אז אם אני צריכה להוסיף, אני לא רוצה לעשות, אז פה למשל, התהליך היה של לחזור למהות, כאילו הרגשתי שאני נגררת אחרי רצונות של אנשים או חוסר שביעות רצון. שוב, מלא אנשים היו מלאי הכרת תודה עליהם, אבל היו את אלה שהתקשו. ואז אמרתי, אני שמה גבול. אני שמה גבול לדבר הזה. היינו על סף, בפגישת צוות האחרונה, כמעט הורדנו את הכרטיסים מהאתר. לשם הגעתי. אמרתי, אני לא רוצה להתעסק עם זה. ואז בעצם הבנתי, לא, אני יכולה לקבוע את חוקי המשחק. אני יכולה להגיד, זה מה שזה. בשקיפות מלאה. 2 סנטימטר על 2 סנטימטר של מגנט, שגם אמרתי את זה מההתחלה, אבל... ובעצם להחזיר לאנשים את האחריות, אם הם רוצים לקנות את זה או לא. אני הרי לא משכנעת אותם לקנות, אני משתפת שעשיתי את זה, אני מתרגשת שעשיתי את זה, אני רואה איך זה משפיע על הרבה דברים, אבל אם אתה לא רוצה לקנות את הדבר הזה בסכום הזה, אז אל תקנה אותו, אבל אל תצפה ממני להפוך את זה למשהו שאתה חושב שמוצדק לשלם עליו את הסכום הזה. בעצם איבדתי את העוצמה, כשנגררתי אחרי מה שהם רוצים, והחזרתי לעצמי את העוצמה, כשאמרתי, אבל רגע, ואחד הדברים שאני הכי אומרת לצוות גם, אין לי אינטרס למכור את הכרטיסים האלה, זה המון עבודה בשבילי, זה כאילו אין לי אינטרס, להפך, יותר קל לי שלא יקנו מהם הרבה, כי אין לי זמן להטעין אותם. כן, זה סימן שצריך להעלות את המחיר, זוהר, את יודעת, זה מה שזה. אבל לא, לא, עכשיו, הנה, למשל, אחד הדברים, ואני מכירה מישהו שמוכר כרטיסים אנרגטיים בעלות פי 4, ממש פי 4, על כל כרטיס קטן שאני מוכרת, הוא מוכר את הכרטיסים שלו במחיר פי 4. אבל עוד ערך יסוד בבית ספר שלי, זה לייצר מחירים שהם נגישים. הם לא הכי נמוכים ולא הכי גבוהים, אבל נגישים. עכשיו, כן, אם אני יצרתי מוצר שיש בו תדרים, שאני חושבת שיכול לרומם מישהו, ומישהו צריך לקחת משכנתה בשביל המוצר שלי, זה לא בהלימה עם המהות של הבית ספר. אז בעצם החזרתי לעצמי שני ערכים, אחד זה פשטות, אחד זה הלימה. אני לא, והייתה מישהי שכתבה, אני אשמח לשלם לך פי 2, אבל תני לי מוצר כמו שאני רוצה. ואמרתי לה, לא, לא, אני לא רוצה את הפי 2, את רוצה, תקחי, תניילני אותו, תעשי איתו מה שאת רוצה. אבל בעצם איבדתי אנרגיה כשסטיתי מהדרך שלי, כשחזרתי לפשטות, וגם, עכשיו, הכרטיסים הם לא זולים, אבל הם משקפים את כמות העבודה שצריך לשים בהם, כן? אבל הם אפשריים. ו... אז בעצם, את יודעת, אם אני מוסיפה מזווית הראייה שלי על מה זה בעיניי לאסוף עוצמה, זה מתכנס בדיוק עם הדוקטורט שלי. זה בעצם האותנטיות. והאותנטיות היזמית, אני הגדרתי אותנטיות יזמית. אוקיי? האותנטיות היזמית מורכבת מ5 מימדים. המימד הראשון זה המודעות העצמית, שאומרת, מה הערכים שלי? יחד עם חזון וכולי, אבל בעיקר מהם הערכים שלי, לדעת את הערכים שלי ולבטא אותם.
באותנטיות יזמית, להבדיל מאותנטיות כללית נקרא לזה, כן? אותנטיות כללית זה היה עצמך. תדע מי אתה ותהיה מי שאתה, אבל באותנטיות יזמית זה לא מספיק לדעת שהערך שלי זה פשטות, ומה עוד היה לנו? פשטות וגם כזה המחירים הם לא צניעות כזה במחירים כן, value for money כזה נגיד, ונגישות. נגישות. אז זה לא רק מספיק לדעת שהערכים שלי זה פשטות ונגישות, אני גם רוצה לבטא אותם החוצה במחיר, במוצר, בנראות. באמת אני גלשתי באתר, ובאמת זה היה מאוד נגיש גם באתר להבין, כי זה דברים עמוקים ויכולים להיות ארטילאיים אפילו, כן, אבל הנגשתי את זה בצורה באמת שאפשר בביס להבין. אז זה לא רק לדעת מי אני, אלא גם ליישם את זה. אז אני חושבת שמבחינתי הרעיון של לאסוף עוצמה זה להיות אותנטי. ובאמת להיות אותנטי ולבטא את מי שאני. אם אני אשלים את החמישה ממדים, אז הראשון זה המודעות העצמית, השני זה נושא של יושרה עסקית, יש לנו עקביות מונחית ערך, זאת אומרת שאוקיי, יש לי ערכים, אבל עד כמה אני עקבית במה שאני אומרת, עושה, מבטאת, מייצרת מהציר המרכזי שלי. המימד הרביעי זה חשיפה, שזה אחד הממדים שיש לנו גם על זה כמה שיעורים חדשים השנה בתוכנית. והמימד החמישי מכנס את כולם, זה הייחודיות. בסוף זה הופך להיות מי שאנחנו באופן שמבטא דברים שלא באים לידי ביטוי אצל אחרים, לא בגלל שמישהו כאן יותר טוב ממישהו אחר, אלא פשוט זה מה שזה. אז ככה. אני חושבת שזה מדהים, וכאילו אפילו שכבר ברחוב סומסום אומרים את זה כל הזמן, זה בעצם דורש הכי הרבה עוצמה להיות אתה. כאילו אני, אתה, כאילו הרעיונות הכל כך בסיסיים האלה שכל אחד הוא אחר וכל אחד הוא, והיכולת לקבל את זה שאני יצור מסוג כזה וכזה, ולא משנה כמה אני ארצה, אני לא יכולה להיות משהו שאני לא. נגיד, אני לא יכולה לאחר לדברים, אני לא יכולה. לא יכולה, אני במצוקה, אני לא יכולה, וגם אם אני יודעת שהדברים יתחילו מאוחר, ואמרו להיות ב8:30, אני לא יכולה, אני חייבת להגיע בזמן. ונגיד הבת שלי שהיא מגניבה, אני לא מגניבה, מעולם לא הייתי מגניבה, אין לי את האיכות הזאת בחיי, שהיא מגניבה, אין לה בעיה כאילו לצאת כשכבר צריך להיות שם. והיא כאילו מהמגניבים האלה שכאילו יודעים מתי להיכנס ולא יושבים על הכיסא כבר חצי שעה ומחכים, והיא יודעת להחזיק את זה, כי היא, ואני, אם אני צריכה לעשות את הדבר הזה, אני מתגרדת, אני סובלת. אני מעדיפה לשבת על הכיסא ולחכות חצי שעה. עכשיו, והיא, אם אני אאיץ בה, וזה, היא תתגרד על הכיסא ותגיד, יכולנו להגיע, כן? אז אני חושבת שכזה, היו לי הרבה תקשורים עם הישות של מרים בשנה האחרונה, וגם כתבתי על זה הרבה. והיא כל הזמן אומרת, you are who you are, I am who I am, ומשהו, וזה כאילו מילים נורא פשוטות, שכל פעם אני מגלה בהם עוד רובד. זה כמו לקרוא את הפסוק הראשון בספר בראשית כזה, שכל פעם אתה מגלה בו עוד מילה, או עוד צירוף אותיות, או עוד תובנה. זה ממש מרגיש לי באותה רמה. אני זוכרת שבגיל 16 היה לי הערה, פתאום היה לי בראש משפט, עץ הוא עץ ואבן זה כבר משהו אחר. והסתובבתי מאושרת עם המשפט הזה, אמרתי אותו לכולם כאילו גיליתי את אמריקה, והם לא הצליחו להבין ממה אני מתרגשת, אבל כנראה הוא ריגש אותי, כי הרגשתי שכל האמת נמצאת במשפט הזה. שעץ הוא עץ ואבן זה כבר משהו אחר, שכאילו וואו, אפשר לצלול ולשחות בבריכה הזאת, כאילו, וזה אותו מסר של מרים שחזרתי אליו 30 שנה אחרי זה. את מי שאת, אני לא את. מה שאת חושבת שהוא אני זה לא אני ואת את. וכמה עוצמה
נדרש גם להכיר בזה שאני אני, ואני לא יכולה להיות מגניבה, אני לא יכולה לאחר, גם אם אני מטופשת, אני לא יכולה להגיש את הכרטיסים האלה בצורה אחרת. הרבה פעמים הייתי רוצה להיות מסוגלת לעשות ככה או ככה, זה נראה לי נכון, אבל אני לא יכולה. ואחד הדברים שלמדתי זה לכבד את זה. לכבד את זה שגם אם הייתי רוצה, וגם אם אפילו עקרונית זה נכון היה לפעול אחרת, או לעשות את הדברים אחרת, זה אלרגיה, זה כמו להיות במחלה אוטואימונית, שאני תוקפת את עצמי, ואני חייבת לכבד את זה, שאני לא יכולה לעשות את הדברים, גם אם אפשר לעשות אותם. זאת כן. אומרת, גם אם אפשר היה, ואם אני מכבדת את זה, אז גם אני שוב בגבולות, אני לא מותחת את עצמי בצורה שאני אבזבז אנרגיה, כי אני נשארת לא בגבולות שסוגרים עליי, אני נשארת בגבולות שמאפשרים אותי. גבול זה שמאפשרים. דבר מאוד חשוב, אבל צריך לדעת מתי הוא סוגר על משהו ומתי הוא מאפשר משהו. עכשיו, כן. אני חושבת שבתוכנית שלנו של הלימוד, מה שאנחנו מבינות, וזה העוצמה של התוכנית הזאת, זה שאנחנו קודם כל לוקחות בחשבון את השלומות של הבן אדם. אנחנו מסתכלות על הבן אדם ועל העסק מתוך רצון לשלומות, ל-well-being, שאם אין הרמוניה בתוכי ואין הרמוניה ביני לבין העסק, אז גם אם העסק עובד, אני לא משגשגת והעסק לא משגשג. ובעצם השגשוג של העסק זה כשיש הרמוניה פנימית שהוא יכול להדהד אותה. ואני חושבת שמה שאנחנו מנסות בתוכנית הזאת לעשות, זה להבין גם את הנפש, את כוח החיים שלנו, את הרגשות, את האמונות, את המבנה מחשבה שלנו, את העכבות. אנחנו גם עובדות על כל ההיבט הזה, אבל אנחנו גם לא נכנעות לו. זה לא הופך להיות קורס בעבודה עצמית. זה כאילו, אוקיי, אני מכירה בזה שיש לי עניין, אני מכירה בזה שיש לי סף, אני לומדת את זה, אבל זה לא בגלל שעכשיו יש לי סף, אני הולכת לעשות בזה דוקטורט. רגע, אחרי זה אני גם עושה פעולה, ואני מבינה מה אני עוד צריכה לעשות. זאת אומרת, יש פה איזה שילוב שבו אנחנו לא טובעים במודעות העצמית. המודעות צריכה לשרת אותנו, ואנחנו רותמים אותה לפעולה. אז אני חושבת שוב, אני למדתי המון בקיץ הזה רק מהשעות של היצירה שלי. מה קורה למשל? אחד הדברים שגיליתי זה שכשאני מנסה להשיג משהו ביצירה שלי, התסכול מתהליך היצירה הוא קיצוני. אני סובלת, אני שונאת גם אחר כך את התוצאה, גם אם היא יצאה לי מה שניסיתי להשיג. וכשאני נכנסת לתהליך יצירה בלי לנסות להשיג משהו, כל כך קל לי בלב. ואותו דבר בבית ספר אני מרגישה, שכשאני מנסה עכשיו להשיג יד, זה לא טוב לי, אבל כשאני מסכימה לעשות את מה שנכון לי עכשיו, אז אני עושה את זה בשמחה. בעסק, אחד הדברים שמוליכים אותך הרבה פעמים שולל, זה ההבנה גם הכי בסיסית, שאתה אמור להשיג משהו. אתה אמור להשיג יד, אתה אמור להשיג פרנסה, אבל זה עוד פעם להבין הצלחה והגשמה כתהליך. שהיום אני עושה את מה שנכון לי, ועכשיו אני עושה את מה שנכון לי, ואני פועלת מתוך כנות ויושרה ואותנטיות, ואז אני משיגה משהו לא כמטרה, אלא כתוצאה טבעית של הפעולות שלי. כן, זה כאילו, את יודעת, כשמסתכלים על זה בהיבט של, את יודעת, שצריך להרוויח כסף, וצריך לעשות עוד כמה דברים, והפחדים שעולים, אז זה נעשה מורכב יותר, אבל אנחנו לא נפתח את זה עכשיו, מן הסתם, בטח לא ב9, ב2 דקות. אבל אנחנו בהחלט בתוכנית מתעמקות בכל הנושא הזה ויותר. אתה רוצה שנעיף מבט על הנושאים? ואגב, כן, אני חושבת שזו הזדמנות טובה להציג ממש בקצרה את התוכנית. תעשי את זה את, בסדר? כן, וגם בינתיים אני אומר שמי שרוצה לשאול שאלות, אנחנו תכף פותחות מיקרופון, גם אפשרות למיקרופון מתכוונת, וגם אפשר לכתוב לנו כאן בצ'אט.
אז, אז השנה התוכנית שלנו כוללת 14 מפגשים ארוכים יותר, מפגשי ליבה ועוד 10 מפגשי מלאכה. בעצם התוכנית היא כל שבוע, אבל אחת לשבועיים יש מפגש ארוך יותר, ואחת לשבועיים לסירוגין מפגש של תרגול ומלאכה. ואם נסתכל רגע על הנושאים עצמם, אז אפשר לראות גם באתר את המגוון, ככה כל מילה כאן זה נושא שאנחנו דנות בו ועובדות, וכולם נכנסים לאיזושהי עשייה ועבודה במשך כ4 שעות, כן? אז אושר זה מילה קטנה, אבל נושא סביבו הרבה דברים שנוגעים בנו רגשית ושכלית, וכל הנושא של השיווק והחשיפה ועבודה עם אתגרים, עבודה עם כסף. בואו נראה קצת אולי למי זה מתאים. השנה יש לנו יותר ויותר עסקים, אנשים עם עסקים שעשו דבר או שניים וחושבים או על שינוי מסוים שצריכים לעשות או רוצים לעשות או רוצים לעשות קפיצת מדרגה כזאת או אחרת, או אנשים שמרגישים שהם מאוד היו רוצים לפרוץ איזושהי פריצה ולהעיז, אבל משהו לא מביא אותם לעשות את זה. רוצים לצאת מהמקום של שכיר לצד עצמאי ולהגביר את הלהבה על העצמאי. מבחינת מקצועות זה מתאים באמת למגוון רחב של מקצועות. נראה לי שזהו פחות או יותר. אנחנו מתחילים ב-27 נראה לי לנובמבר, או 26. 26, זה כן. קורה בימי רביעי, כן. בין 9 ל-12:30 המפגשים הארוכים, ובין 9 ל-10:30. אפשר ללמוד את זה בלייב או מהקלטה. מאוד מומלץ להיכנס לפחות לחלק מהלייבים, אבל גם יש אנשים שלמדו את זה באופן עצמאי. יש קבוצת וואטסאפ מאוד פעילה שרינת ממש עושה בה סמים, אבל בעצם קבוצה שבה מעלים ועושים שיתופים של הפרויקטים שאתם עובדים עליהם. יש באמת בקורס מלימוד מרחיב תודעה, לימוד שקשור לנפש ולתבניות מחשבה, ועד לימוד פרקטיקה ופרקטיקות שונות, כולל עבודה עם כלים שונים כמו קנווה, כל מיני דברים כזה שממש מתנסים ביצירה של דברים. השנה אני גם אתן 2 סדנאות כתיבה בתוך המפגשי מלאכה. עד עכשיו רינת עשתה את כל מפגשי המלאכה, והשנה אני לוקחת 2 או 3. יש זמן בקבוצה ממש לשאלות על העסק שלכם. זאת אומרת, כל אחד מביא את העסק שלו ואת התהליך שלו ועובר עם הדבר הזה תהליך. וגם בעצם שינינו את זה מקורס לתוכנית, כי הבנו שצריך להרחיב את היריעה ולתת יותר חודשים של תמיכה. זאת אומרת, כי זה לוקח זמן. אז באמת הערכנו את זה, ואנחנו מתחילים מסוף נובמבר עד יוני. לדעתי תחילת יוני אנחנו מסיימים, וזה אמור לתת איזשהו פרק זמן, ככה באמת לעבור עם זה איזשהו תהליך, ולמנף משהו בתהליך הגשמה, גם אם זה לא עסק ואתם רוצים להוציא ספר או להפיק, כן, אפשר לבוא לזה מהרבה כיוונים. ואם יש לכם שאלות או רצון לבדוק התאמה, אז כמובן אתם יכולים לכתוב לנו. ואם יש עכשיו שאלות, אז אני אפתח את האפשרות לפתוח מיקרופון, ואתם יכולים לכתוב את השם בצ'אט. זה גם לא חייב להיות שאלות על התוכנית. אם יש לכם פשוט שאלות על מה שדיברנו, כל דבר, אז נשמח לתת עוד כמה דקות ככה להתייחס. אולי רגע בינתיים אני אתייחס כאן למה שנכתב על מרגישים שהרצון שלך הוא לתת יותר מאשר לעשות רווח.
ודווקא אני רוצה לומר שבעיניי לעשות רווח ולהרוויח כסף בעסק זו תוצאה, זו תוצאה של לעשות את מה שאני אוהבת, את מה שאני רוצה, זה לא או, זה הכסף והרווחים מגיעים כתוצאה ממה שאני עושה. אנחנו מדברים על זה הרבה, אבל ככה היה חשוב לי להוסיף את זה. אם אין שאלות, אנחנו נסיים. יכול להיות שהדברים ככה הונחו באיזושהי בהירות וזה בסדר, אבל ניתן עוד רגע, כי אולי בכל זאת מישהי רוצים להניח פה משהו. אפשר שאלה או שיתוף? כן, שאלה, שיתוף. טוב, אז אנחנו... רינת, את רוצה לכתוב את הטלפון בצ'אט, רק כזה שמי שפה ואולי רוצים להתקשר, וגם אפשר להיכנס לאתר וכל המידע מאוד מפורט, כולל כל התאריכים וכותרות למפגשים, יש הרבה מידע שם, וגם אתם יכולים להעתיק לכם את הטלפון של רינת, אם אתם רוצים כזה להתייעץ, ותודה רבה שהייתם איתנו במפגש הזה, ממש על ההקשבה והשותפות. שיהיה המשך ערב טוב.